תרגיעי אותו. לא. אנג'לה, תבוא לפה. נו, באמת. תרגיעי אותו בבקשה. די. לא, אל תעשי ככה. אנג'לה, אל תעשי ככה. אני אהוב אותה. תאמיני, אני ארד מפה, אני אהוב אותה. אני אחפש ככה עכבר, ואני אזרוק עלייך. באמת. ואנג'לה, אני לא אקרא. אוי, כזה פצפון, את פוחדת ממנו. אוי, אפילו לא רואים אותו. אנג'לה! תרגיעי אותו! לא! חכי, הוא לא צועקת. נו, אני חשבת מישהו אחר? אני חשבתי שאת חברה שלי. תתקשרי. למי נתקשר? תתקשרי לבלה. בעיזונות פה. תתקשרי לבלה. איזה חמוד, הוא קטנצ'יק כזה, זה בכלל לא ג'ו. די, אנג'לה, באמת. אז שלא תפלי מהשירותים, חכי. לתפוס את זה ככה שם. יש לי פיפי. חכי. אני רצתי מהמכונת שטיפה. באמת, זה לא מצחיק. היא תסתובב והיא תבוא אליי. די! היא לא שומעת. חכי, נקרא לבלה. לא, אל תשאירי אותי פה. מרינה. Быстрее, иди быстрее. יש פה ג'וקטה. כזה קטנצ'יק. די! לא, חכה, מרינה. לא, מרינה, לא חייב! מרינה, תוציא את זה מפה! לא, מרינה! תוציא אותו מפה! למה אני תוציא אותו מפה? למה את לא הורגת אותו? איפה הוא? מה זה הוידאו? כן. תצא, הוא פה. למה הוא פה? איפה? הנה הוא רץ. אתם לא חברות שלי. רגע, צריך להרוג אותו. לא, איפה הוא? איפה זה? שנייה, אל תגיע למצב כזה שאתה... היא התקשרה אליי. איפה זה אבל, מרינה? לא יודעת, איפה שם פה לפתח. תבוא. לא אמרתי לה שהחזרת לי אותו. תראי את הוידאו. אוי, זה מצחיק זה היה. עשית וידאו? כן.